נו מה, כבר בחרתם צד? החלטתם מי התחיל ומי בסך הכל הגיב? סביר להניח שגם אתם נגד הלוזונים. טוב, הם מרוויחו את זה ביושר. אם כבר מי שצריך להענה זה הפועל חיפה. כי הם התחילו בכל הפרובוקציה. איפה אתם מוצאים את עצמכם בסקלת האימורים? קמתם היום על הצד של הורדת ליגה או שאתם סוגרים על איזה רדיוס קטן ונו נו נו על תנאי לחודשיים? אני רואה את הפרצופים שלהם, כאילו קרה פיגוע, מה קרה? יש הרבה, היו הרבה קטטות בכדורגל ויהיו עוד הרבה קטטות. ומה זו התחייה הזו של בית הדין? אין להם לב? איך נעמוד במתח עד שבוע הבא? הרי בכל רגע שעובר מאיימים לתפור עלינו דילים במחשכים. שקרים של חבורת לוזון, שקרים מגילים, עזועים, מטורפים, כדי להטעות את הקף. טוב, עזבו אתכם מציניות, העיקר שיתחילו כבר להתגושש ונזכה לקבל את ליטרת הבשר שלנו. שינוי? אין לנו בעיה עקרונית איתו. אבל אם אפשר בבקשה, שהם יתחילו אותו. אנחנו כבר נצטרף.